רדיו, קול אחר. עכשיו אנחנו עם פינת ההמלצות של רושם, והפעם חורף. טוב, תכיני אותנו לחורף, רוש. כיף לכם להישאר בבית ומתחת לפוך כל העצלנים. אז באתי ככה עם ההמלצות שיוצאים מהבית ונכנסים למקום סגור אחר. כמו האולפן הזה למשל. כמו קניון, אבל לא, אני לא הולכת להמליץ על קניון ולא על האולפן. אני אתחיל בהמלצה של משהו שאני אישית מאוד אוהבת, כבר קרוב לשלוש שנים אני עושה את זה. והוא? קיר טיפוס. די, את מטפסת? כן, אני מטפסת בקיר טיפוס העוגן. אבל את מכיר אותך כפחדנית. אל תלבי. לא, אבל אני דווקא עושה דברים אקסטרימים, וזה לא כזה מפחיד, והקיר לא כזה גבוה. וההמלצה היא לא רק על קיר טיפוס העוגן. תראי רגע את השרירים שהלך למצלמה. לא, אין כאלה. אני באמת עושה את זה לצערי, כי אין לי זמן. עושה את זה מעט מאוד, מקסימום פעמיים בחודש, לא יוצא לי הרבה יותר. זה פעמיים יותר ממה שאני עשיתי בחיים שלי. כן, נגיד החודש לא הייתי אף פעם. אני רואה, אני חייב לדעת, אולי זה רק אני, אבל מה כיף בלטפס? תראה, קודם כל יש... לא, אולי, לא יודע, אולי... לא, לא, זה גם אני. לא, יש מסלולים, זה מוגדר לפי צבעים, ונגיד, אם אתה מתחיל או ילד, אז אתה יכול להתחיל במסלול קל, ואתה שואף לסיים אותו, וברגע שסיימת אותו, זה נותן מין תחושה טובה כזאת. כמו שנגיד, אתה עושה מרתון של קילומטר, ואחרי זה אתה עושה שני קילומטר ומצליח, אז זה מין תחושת ניצחון. רגע, והטיפוס הוא עם חבל? כן. יש גם, יש בולדרים שזה אומר בלי, אבל אני מטפסת עם חבל, יש אחד שמחזיק את החבל, ומתחלפים. מאוד נחמד, כאילו... אז זה גם רומנטי קצת. כן, אני והבן זוג שלי. אתה והבן זוג ועוד מלא אנשים מסביב. שזה מלא ריח של זיעה. מעניין אותי, מה הגובה הכי גבוה שהגעת אליו? אני לא יכולה להגיד לך בדיוק, כאילו, מה... מה, אתם לא מודדים? זה נראה לי תחרותי כזה. אני פשוט מנסה לשאוף להגיע למסלול יותר קשה. נגיד, התחלתי ב-5A, ואז יש 5B, 5C, 5C פלוס. אני לא אעלה אותך בפרטים, אבל... התקדמת מאז המסלול של הילדים? התקדמתי, אני כבר ב-6 ומשהו. אני הייתי אלוף ארץ ב-IC טאוור, רק אומר, אבל... הכי קרוב שלך לקיר טיפוס. נראה לי שכן. טוב, אני רוצה להספיק הרבה, אז עזבו אתכם קיר טיפוס, יש שם... יש הרבה קירות טיפוס, רק שתדעו, גם בכפר סבא, ירושלים, באר שבע, קריית אונו, אתם לא חייבים ללכת לאיפה שאני, שלי זה קרוב לחדרה נתניה. זה נורא באופנה עכשיו, קיר טיפוס. אני שומעת על זה מכל... אני כל בן אדם שאני מספר לי שם. באמת, לא, לאחרונה דווקא פחות. טוב, המלצה שנייה, זה גם לצאת מהבית ולהגיע למקום סגור אחר, כי ככה אנחנו קצת גשם ו... זהו, הצטננו. אז חדרי הבריחה, אני בטוחה שיצא לכם לשמוע על הטרנד. אני יודעת שחיים אוהב גם. זה תחביב ענק שלי. כן. גם את זה עדיין לא עשיתי. די, באמת? יש לי רשימת המתנה. אני חושבת שהייתי... את חייבת לבוא איתי לכמה בילויים. בבקשה. כל מה שהמלצתי עד עכשיו לא עשית. מה זה צריך? אבל חדר בריחה זה בכלל טרנד שתפס בגדול. אז הייתי באיזה 5-6. בהתחלה הולכים בקבוצות של 4 ובחדרים יותר קלים. ואחרי זה אפשר ללכת בהמשך גם לקבוצות של 3 ולחדרים יותר קשים. הקונספט, למי שלא יודע, זה חדר שיש לך 60 דקות מקסימום חידות. הנה גם, לראות, אנחנו יכולים לראות את זה במסך. איך זה עובד. יש אביזרים וזה, וזה נורא מגניב, התפורה. החדר האהוב עליי זה בקטת הפיראט. זה קרוב לעזריאלי. הייתי שם, נראה לי. גם אתה אוהב את זה? עם ה... זה עם השלד. אני לא רוצה לעשות ספוילר. אני רוצה ללכת לשם עוד פעם. זה נראה לי חיסרון, אבל בחדר בריחה, אתה שם פעם אחת כמה שאתה נהנה. אז זהו, הם חשבו גם על זה. נגיד, בטה קווסט זה כאילו, יש להם כמה חדרי בריחה, ונגיד, ועשית אחד מהם ונמאס לך, אתה יכול לעשות את השני שלהם, שזה אותם בעלים, ואחרי נגיד שנה בדרך כלל הם משנים קונספט לגמרי, אז יצא לי להיות במוסך קטלני ושינו. המחירים הם קצת דבוהים. בוא נגיד שאם אתם הולכים קבוצה של 3 זה 130 שקל לבן אדם, ואם אתם הולכים קבוצה של 4 זה בערך 100 שקל. דעתי זה שווה את הכסף. זה שווה את זה כי זה חוויה באמת שאתה לא משיג אותה בבילוי אחר. זה לא כמו ש... אתה מאוד מאוד אקטיבי. זה היופי פה. ואני, את מכירה אותי, אני היפר אקטיבית. אז קודם קיר טיפוס, אחר כך ללכת לחדר בריחה. וואו, מלא אנרגיות טובות. עכשיו צריך אוכל. המלצה לבנות בינינו שמאזינות. לא לשים סמלה, אני מאוד אוהבת סמלות. ללכת לחדר בריחה עם סמלה זאת טעות, וחברות שלי ואני עשינו את זה. גם לא ללכת לקיר טיפוס עם סמלה. זה בטוח, אבל זה ודאי עם בידי ספור. בקיר טיפוס אתה לפעמים פתאום מוצא את עצמך, מחפש דברים על הרצפה, מתגלגל, בקיצור מכנסיים, ללכת על בטוח. סליחה לקהל הדתי. תרשמי את זה, אורי. יש גם דתיים שהולכים עם מכנסיים. לא, הדתי שמקפיד על... ועוד המלצה להופעה, כי נראה לי חורף ככה, לוקח אותי למוזיקה טובה, ואומן שאני אישית מאוד אוהבת, אסף עמדורסקי.
אסף עמדורסקי. הוא מופיע במופע עמידה בחמשושלים, שמעתם על זה? אתם יודעים מה זה? נכון. זה חמישי שישי שבת, שהכל בכל מיני אירועים בירושלים. זה לא חמישי שישי שבת, הקרוב. לא, זה לא בקרוב, זה בתאריך, וואי, היה לי את זה פה. נראה לי, אין כמו להתחמם ככה מולו. דקה. דרך אגב, אם כבר מדברים על אסף עמדורסקי, אני לא יודע אם שמעתן, אבל הוא הולך להיות שופט. בתוכנית ריאליטי. נכון, נכון. הכוכב הבא, נכון, ביחד נכון. עם מי, את יודעת? עם סטטיק ובנאל תבורי. ברור. אז לגבי התאריך זה לא בחמישי הזה, חמישי, גם לא בחמישי אחריו, בשישי שאחריו. אמצע דצמבר כזה. לא, אני אגיד לך למה, כי התוכנית הבאה שלנו לא בחמישי, אז אני כבר הכנתי אתכם הלאה. אל תגלי עדיין. לעוד... ספוילרים, מה זה? סליחה על הספוילר. טוב, אז זה ב-15 בדצמבר, תלכו, מגניב, כדאי לכם לקנות כרטיס מראש לפני שיגמר. מה עוד הכנת לנו? כן, יש לי מקום, יש לי זמן עוד אחד. כן. טוב, המלצה נראה לי אחרונה, אולי לא. מה יותר כיף מגם לעשות מעשה טוב? וגם להתחמם מחבר פרוותי בחורף, ואני לא מדברת על החבר העיראקי שלכם, ממש לא. אני מדברת על החבר על ארבע, יש ימי אימוץ מסודרים, שאתם יכולים ללכת אליהם. לאמץ כלב, הדבר הכי חשוב. איפה אפשר לראות? ולאמץ כלב, יש את עמותת SOS, שאתם רואים בווידאו פה, הם עושים יום אימוץ מרוכז, בסופש הקרוב בתל אביב, ביום שישי במרכז המסחרי תגור ברמת אביב, בין השעות 11-3, בווייז לשים SOS חיות תל אביב, זה מוביל לשם. יש גם ברמת השרון ביום שישי הקרוב, בין השעות 11-2 בעולם החי. גם בווייז לשים עולם החי רמת השרון וזה מוצא. ובכפר שמריהו בשבת, במתחם האימוץ של SOS, בין השעות 10-4. בקיצור, לא חסר מקומות שאפשר... אם אתם רוצים לאמץ, ברור שאפשר גם בפייסבוק, אבל יום אימוץ מרוכז, היתרון שלו זה שאתה הולך ורואה את הכלב, וחשוב מאוד... קצת לעשות היכרות אפילו של חצי שעה עם הכלב, לראות שהכלב וכל בני המשפחה מסתדרים, כי אחרי זה יש מקרים שאנשים לוקחים כלב ונוטשים אותו ואנחנו לא רוצים כן, שזה. כן, באמת גם צריך לקחת בחשבון... זה אחריות גדולה, לא גדולה, במיוחד חיסונים, אם לוקחים גורים, זה... גורים קטנים. בטח. זה לצאת איתם הרבה באמצע הלילה. זה לאלף אותם, זה לשמוע את הבכי שלהם. מי שרוצה כלב לא לקנות, לאמץ. זה בטוח. זה המשפט מפתח. ממש חשוב. אני, אימצתי את הכלב שלי חורף שעבר, וזה היה כבוד. חורף מאוד קשה. הוא בחל לך הרבה בלילות. אבל כמה אהבה הוא מחזיר לך. המון, המון. בוא נגיד שזה השקעה לטווח ארוך. כן. למרות שאני לא רוצה לדבר על כלב. היום הוא חמור גדול, הוא כבר לא קטן, אבל... הכלב שלך ענק. נכון. לאן מגיע לך? טוב, יש לנו זמן לעוד המלצה? לא, לא. לא, זהו. לצערנו לא, למרות שהפעם השארת אותנו רעבים, תמיד... כן, תשמרי לנו ל... אוי, לא המלצת לך במסעדה, טוב, אז... לא נורא, לא, לא. בפינה הבאה שלנו, מסעדה מושחת. שמור את זה. אז תודה רבה, רוז'ה. רדיו כל אחר, תמיד, בחזית העשייה. לראיונות נוספים, חפשו אותנו גם בפייסבוק. רדיו כל אחר, 106 אריאל.